Agromatics is a subsidiary company of MPT Projects and Infrastructures from Kibbutz Ma'anit. Agromatics provides solutions for all types of animal farms, management of cattle and pig facilities, poultry houses for הוסטל יד ביד של אקים הוא למעשה מודל יחידי במדינת ישראל שמשלב פיגור קשה, עמוק וסיעודיים בקהילה. che tutti lei le stavano a ammirazione. יש לי כל כך הרבה סיפורים לספר לכם. בחיים לא ראיתי מופע כזה מעניין מכל מיני בחינות. היה מלא רעיונות יפים. איזה רעיונות? איזה אנרגיה? ילדים ממש נדהמו מהמופע הזה. איזה גאווה. הבחירה שלנו להוציא את הילדים לטבע הוא קודם כל להכיר. אני מלמדת שיעורים פרטיים, שיעורים זוגיים וקבוצות. הייתי ממש חסרת ביטחון במים וממש פחדתי מהמים, וכן ממש עזרה לי ונתנה לי ממש ביטחון. ואז פתאום ראינו את המתקנים, כולנו היינו באושר, אתה לא מבין בכלל. רק את הכל טיפה יותר להגדיל אלישע. יום אחד כשאני לשה את החמר בסטודיו, עלה לי רעיון לפנות לאזרחים הוותיקים במדינה וביחד איתם ליצור שדה ענק של פרחים מקרמיקה שאותם נביא לקהל ולמדינה משהו שעוד לא עשו בה.